אחי, תקשיב, לא, אני לא יכול. אחי, תקשיב, אני לא יכול לספר אותך. אבל תבין, לא, תבוא ליום שני. לא טוב ש... או, תבוא ליום שלישי, שלישי זה טוב, בין 2 ל-6. בבוקר, אין לי זמן, מה? לא, תקשיב, יודע מה אחי? תקשיב, נעשה משהו כזה. כנס לחדר שלי, שמה במצוריים, כן, כנס לשמה, כנס מתחת למיטה, מתחת שמה יש איזה וולט, תביא, יפתח כספת, תפתח משם, יש מפתח, קח את זה, יפתח, תספר את עצמך. תקשיב, יש לי ממתינה, תקשיב את... היי. מה יש לך איתה? כן? מה את עושה היום? דבקלי. לא משהו מיוחד. האמת, יש לי איזה משהו, כן, יש לי משהו להביא לך. משהו קטן, עגול, זהוב. כן, טוב, אני נרגש, גם אני. יאללה, ביי. שרית! אני לא מאמינה! תקשיבי, אלעד קושקוש מאמא שהתקשר אליי היום. שרית, נראה לי שזה היום. כל כך מתרגשת. כן, ממש יש לו משהו להביא לי. משהו קטן, עגול, צהוב, מה זה כבר יכול להיות? ברור שאני אעדכן אותך, ברור שאני אעדכן אותך. כן, אני אעדכן אותך, מאמי, נראה לי שהוא מגיע, נדבר מאמי, ביי. היי. מה נשמע? מה קורה? וואו, אתה! תודה. וואלה, שבח, מה איתך? תקשיב, יש לי חברים שמה. עוזיאל, תפוס בחדר, תפוס את השיעור. איזה יופי. גילה, רינה, דיצה וחדווה, אהבה ואחווה וכו'. אז מה קורה? בסדר? איך בישיבה? את יודעת, עזבתי את הכבאות. עזבת את הכבאות? כן, עזבתי את הכבאות. למה עזבת את הכבאות? וואלה, לא בכבוד שלי. ומה עם השתיים האחרים? דפקתי אותם. בוא, באמת עשית להם ככה? כן, עשית להם קטע רציני. יופי, עשית לנו זמן להיות ביחד. כן. אז מה עשית היום? היום הלכתי לקניון. לקניון! ואת יודעת איפה הייתי? קרב לפה את זה. אני אתקרב אלייך. לקניון, בקומה השנייה. אני טיפסתי, יותר נכון עליתי, לקומה השנייה. ועברתי ליד מגנוליה. ואני הולך לעבר מגנוליה, ואני חולף. ועברתי רביעי, ואז הגעתי לגראס. כן. ואני הולך לכיוון גראס, ואני חולף על פניה ונכנס לחנות מחשבים מטורפת. ואני משחק שם, תקשיב, אני לא מביא לך. איזה משחקים מגניבים. בשום שלנו. אני משחק. מה קרה, גדלוש? את הרי יודעת שאתה תולד שבתפוחים הסוס מעובתי, את כל מה שיש לי. לא עשית עוד משהו היום? היום? כן. היום? כלום! שום דבר. אבל תפסיקי לבכות. אבל בוכה במקום, תן כבל, אז תפסיקי. לא, אמרת שיש לך משהו להביא לי? משהו להביא לך? משהו קטן. עגול. וזהוב.
בואי לאמצע. אני לא יכולה. לא, את יכולה. אם את אוהבת אותי, בואי לאמצע. ידעתי שזה היום. זה לא קשור. ליטל שירה, קבע וקנין, וכולי וכולי. הנה החצי שקל של בטן לפני איזה שבועיים. אני לא מאמינה! מה קרה לך? את יודעת שאני חצי תימני. אני לא מאמינה! אחרי 3 שבועות האלה חשבתי שתציע לי! צברי! איפה הכפיים?
יונתן בתנה, וכעת אני מזמין את הכלה להגיע למחווה